איתי, מה אתה עושה? מה אני עושה? כן. לפני שאת שואלת שאלה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. תגידי לי, כל המתווכים האלה, או בשמם המכובס, יועצי נדל"ן, הם יודעים את כל החוקים האלה? כל הדיני מתווכי מקרקעין? לא יודעת. לא, הבנתי. טוב, לשאלתך, מה אני עושה? את ידעת שרישום זכויות במקרקעין בישראל מתבצעות בשלושה פנקסים עיקריים. פנקס הזכויות זה עבור מקרקעין מסודרים שאינם בתים משותפים. פנקס הבתים המשותפים עבור בתים משותפים מוסדרים ולא מוסדרים. פנקס השטרות עבור מקרקעין לא מוסדרים שאינם בתים משותפים. עכשיו את בטח תשאלי אותי, למה אני צריכה לדעת את כל זה? אז כן, את צריכה לדעת את כל זה, כי ברגע שאת קונה נכס, שזה הדבר הכי יקר, העסקה הכי יקרה שתעשי בחיים, את צריכה לדעת. ועוד דבר קטן, הטאבו, שכולם מדברים טאבו, הוא בשמו הרשמי הרשות לרישום והסדר זכויות במקרקעין. מנהל את שלושת הפנקסים הנפרדים. שימו לב חברים, אולי זה לא מעניין אתכם, אבל אתם חייבים לדעת לפני שאתם עושים את עסקת חייכם.